Oh my gosh, look at you! Ay, חיבוקי! נו, מה לעשות? את לא יודעת לחנך, מיידלה. תלמיד חכם לא יצא לך. חיין! חיין! תגידו חיין! חיין! היי, זה יבוא! היי, מיינו! Padre bendito, luz de ישראל. לרינו זה היה השפה שהיו מדברים פעם בתקופה שלפני גירוש ספרד. את כבר גם ככה פה בניו יורק, תלכי לשבת, אמרתי לו, בטח, למה לא הולכה נמנת על הקונפיטורה שלהם? את חטופה! מדברת עליי שאני ביקורתית? מה כבר אמרתי? את חצופה! אני בן אדם שאומר אמת דוך. תגידו לכם שאני פה בעולם הזה עושה לעצמי כאלה צרות, עושה לעצמי כזאת חרקיר של אשמה עצמית, שאני אגיע ל-120, שתדעו לכם, לא יעשו לי כלום. אני כבר פתורה. אם אין, אני לי ירים לי. אני ניצחתי ואנצח, גמרתי ואגמור. אני נער המתאר מכל הכתבים. והתחלתי לבכות מים חמים כאלה כמו מקווה למען אחי ורעי. אדברה בך, שלום לך. תבוא, אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים. אנחנו השתגענו